תגיד, עד מתי אני צריך את הכיסא הזה? מה זה, ילד ראשון שלך? כן. מה זה ראשון? ראשון זה רווקות, אח שלי. אני בראשון, אני בכלל לא היה לי סלקל. הייתי לוקח את הילד, שם אותו במרכז של האוטו, כושר, עם רצועה, טאק! כן. אז אתה יודע? הוא גמול? גמלתם אותו? הוא בן 4 חודשים. 4 חודשים, אה? זה מסחילות, אה? עוד מתי יתחיל ללכת, אה? איך את מה הוא יהיה? שיתחיל ללכת, וואה! שיתחיל ללכת, יאללה. חכה, חכה. באיזה מושב בטיחות משתמשים בכל גיל? חפשו באסקרלבד. וואי, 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 וואי.